אני רוצה לשתף בסיפור אחד על יגב, שמבחינתי משקף את הכל, מי זה יגב. ביום שהם נחטפו, נחטף יחד עם אשתו, רימון, ותוך כדי שלוחים אותם לעזה, בקלנועית, נורא לאט, נסיעה מפחידה, וכשהגורל מאוד לא ברור. הוא מוזיקאי, ואחד הטרוריסטים לקח את הגיטרה שלו, והיא שאלה אותו, ראית, לקחו את הגיטרה שלך, הגיטרה שאתה אוהב, מה נעשה? והגב ענה בפשטות שכל כך מפיינית לו. בסדר, אם ילד אחד ילמד בעזה, ילמד לנגן בגיטרה, אז בסדר, עשיתי את שלי. ואני חושבת שזה יגב, גם ברגעים הכי קשים, הכי מפחידים, הוא מוצא את הטוב, הוא מוצא נקודה טוב להסתכל עליה ולראות את האחר. וזו גם הבקשה שלי מכולכם, תעשו את הטוב, תעזרו לנו, תנסו לחשוב איך כל אחד יכול לעשות קצת יותר טוב לעולם. זה המסר ממנו, אליי ואליכם. והמסר שלך? מה את רוצה להגיד את לעולם? ששאלו אותנו קודם מה הרגע הכי מפחיד בשבילנו, והרגע הכי מפחיד זה לחשוב ששני אנשים ידפקו בדלת והודיעו לנו את הנורא מכל, ואנחנו יודעים שזה יכול לקרות, ומשפחות אחרות כבר עברו את זה, והמשפחות שלהם כבר לא יחזרו. ואני מבקשת שתעזרו לי להחזיר את אח שלי הביתה. אני רוצה לראות אותו שוב, לבשל ארוחת ערב, לאכול ביחד, לשבת, לחבק. ואנחנו צריכים שתעזרו לנו לספר את הסיפורים, להמשיך לדבר ולעשות כל מה שאפשר כדי להחזיר אותם.